טוב, מעיין קנתה, מה זה מעיין? גילי דנה ופלג, תאופו. תעשה לנו תמונה. אתם, אני מנסה לצלם את השוקולד הלבן שלי. תלמיר לכיוון אחר. מה אתם הזמנתם? מיץ תפוזים ודנה, מה זה? מה זה? שוקו חם. שוקו חם. רגע. מעיין, מה את הזמנת? שוקו וצבע לבן. נהדר. גילי, מה את הזמנת? מה? גילי, את מרוצה מההזמנה שלך? לא כל כך. אני אסביר לכם. כן. הכל היה לי כבד, מלא שוקולד, קצפת, חלב, כזה. אמרתי, נוזם בירוק ורימונים, מה יכול להיות גרוע? לא הבנתי אם זה קר או לא קר, אמרתי בסדר, קר. מה מסתבר? זה קצת מוגז. יש שם שבבים, אני לא יודעת מה הם בכלל. קצת מוזרים בפה. קר לי. וגילי, את יודעת, זו פעם ראשונה, פעם ראשונה שאני שומעת שאת מפספסת את ההזמנה שלך. פעם ראשונה. את יודעת, את לא חייבת לגמור את זה, את יודעת. עשרה יורו הדבר הזה. יש גבול. הייתי מגיעה להם איזה בחזרה. את לא חייבת. לא את המקטיבותיות הקטנות. את לא חייבת לגמור את זה. לא, זה בסדר. זה לא רע, זה לא רע, אבל זה לא מה שחשבת. טוב.